וואי, זה היום האחרון של המילניום. מה אני עושה פה? מה ארז? מה? אחלה מורה. לארז יש דברים חכמים להגיד. הוא עשה אחלה עבודה נראה לי. ארז גבר. טוב חברים, תקשיבו, היום בשיעור אנחנו וכמה עם הטוש בפה, שימו לב ככה. לא, ארז אוהב אותי. ארז ממש אוהבת נועם. כן, אבל אנחנו סולחות לך על כל מה שקטלת לנו את הסרט כל פעם מחדש. אין דברים כאלה, ארז, בתאריכה. לא, אני אסביר לכם שוב, כל פעם הוא מרגיש את הצורך הזה להגיד, אני אסביר לכם שוב. ארז באמת מלך, כאילו וואו, מה הייתי עושה בלעדיו? ארז גבר גם, ארז גבר גם. שרה של המגמה, המנהל של המגמה, כולנו יודעים מי המנהל האמיתי של המגמה, ארז, כדאי לך לפרוס. אני ברשימה השחורה שלו. יונתן. לבדיחות שלנו, לבדיחות קולנוע. וואו. כן, אתה מודל, יונתן. אתה דפק אותי במגנים. יונתן. לילי מלכה. איך קוראים לה לילי? המורה? כלבה שלו, איך קוראים לה? ז'ונג'ה. אתם יודעים שבכל מצלמה שיונתן נותן יש בדיקת סאונד שלו? בסדר, יהיה טוב, יונתן יהיה טוב. לימד אותם את סודות החיים. עבדנו איתו 3 שנים, והיו שנים פחות טובות, יותר קשות, היו שנים יותר טובות. המנהל אותם, הכי תומך, זה ידוע. סנואו ווייט. קיצר, אז לא ידענו את הרחוב שלו. אז התקשרנו למושיקו. רחוב. עצרנו בצד. טוב, נכנסנו לווייז. שאלנו את מושיקו, באיזה רחוב יונתן גר? מושיקו, רחוב לברדור. אז אני מקלידה על לברדור. פתאום נדב צוחק. אני אוסרת עליך למכור את האוטו עבורוד המאמן שלך. היה כיף איתו, לא? הוא היה הרבה יותר נחמד השנה, נגיד שנה שעברה. כן, שיפור ניכר. כן. תודה, אתה יודע כמה -1. איך הוא הגיע אלינו השנה? 3 שנים שזמנת אותי ויש לי כמה מילים שאוהב להגיד. שרון, שחר, בזכותו יש לנו את רוב הסרט. בעצם הוא עזר לנו לעשות אותו. בלעדיו לא היה לנו סרט. שחר? איך הוא נראה? שחר, אנחנו לא עובדים. אנחנו אוהבים את שחר, כי הוא גבר. מצאנו בתמידיות את חדר העריכה. בתעמדה הכי טובה שיש בקולנוע. כן, ותקעת אותנו לכלבים עם השישיסטים. סתם, לא, אתה בסדר. המורה חדש במגמה, לא ממש הכרנו אותו, חוץ מכמה ויכוחים שלנו בנוגע לסרט. אוקיי, שחר ישן על מזרון בתוך שק שינה. אחלה ואתה חמוד. שחר הראשון שהאמין בסרט שלנו. המורה, כאילו, עזר לקבוצות שלו. שחר אתה סבבה. סך הכל. החליף את הבגדים כבר, תחליף. זה לא מגניב, יש פה עוד. הופה, קלטתם אותו? אוקיי, די מיטל. אז עם מי נתחיל כאילו? מושיקו? קיצר, תודה רבה על 3 שנים. רגע. היא תמשיך לחפור, מיטל די. מושיקו, אחלה גבר, עזר לנו כל השנה בכיתה י', אחלה שלי. טוב, אז מושיקו, גם אם השנה זה היה נראה כאילו אנחנו ממש כועסות עליך או... הקבוצה הכי טובה שלך. אנחנו הקבוצה האהובה עם אנחנו מושיקו. מלאכיות של מושיקו. או התעצבנו ולא תמיד הלך חלק והדברים לא הסתדרו. הוא מספר 1. וברור שאתה אוהב אותנו, חסר לך שלום. יש חופר המושיקו הזה, וואי. היי מושיק. מושיקו. אנחנו אוהבת אותו. טוב, יאללה. יותר כזה חבר. קרצייה. חופר. אין דברים כמוך, אין. אתה יכול לקנות לי די את כל ה... מושיקו? אתה אחלה גבר. יאללה, בסדר. 3 שנים נפלאות, אנחנו תמיד נזכור אותם. שיקו, אתה מלך. היית אחלה של מורה, אתה הצגת לנו.
פה יום שישי של יום שישי של כיתה י'. שיקו בן אדם טוב. טוב, כזה. אבל... מאוד אוהבות אותך, תדע לך. אנחנו באמת אוהבות אותך. אתה מאחר כרוני חופשי. כן. היה כיף. לא מאמין איך נפלתי. אני אעביר אותך ליונתן.